למה רידמן? אני עושה טוב לעצמי. אני עושה טוב לעולם. אני עושה טוב למטופלים שלי. אני עוזרת. מחולל שינוי. תומך. דואגת. מה זאת אומרת למה רידמן? אני עושה טוב לעצמי, אני עושה טוב לעולם. תהיו טובים. תהיו טובים לעצמכם. תהיו טובים לסביבה. תהיו טובים לאחרים. תהיו טובים לילדים. להיות הכי טובה. להיות מאושר. להיות מאושרת. להיות מאושרת. להיות מאושרת. להיות גורם חיובי בחיים של המטופלים שלי. להגשים את עצמי. לדעת שעשיתי טוב בחיים האלה.